יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן. אבא שלי הוא הטוב בעולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, כי הבטיח הוא לי שהוא רק שלי. די.
תשמעי אמא. כן. אז מזל טוב, כי אנחנו אוהבים אותך המון. המון. שימי, אני איתך בכימיה,
גדלת אותה כמו שצריך, ואני אוהבת אותך מלא, ומי שמח מרגל ה-16. רגע, אני אחת. הנה, מה תיגע? מור, שיהיה לכם הולדת שמח, אנחנו ממש אוהבים אותך, אני אוהבת גם את אחותך, חמודה אחותך, עושה כאן, הכל כדי שיהיה לך. אבל אחותך זה לא היה ככה, אוהבים אותך מלא. מורוש, מזל טוב, מזל טוב, יפה, 120, הרבה בריאות, אושר, אושר, אהבה, מה שרק תראותי, ואוהבות אותך המון המון המון, ותהני היום, מזל טוב. מור, אני רוצה להגיד לך שאת הנוסית הכי טובה שאני מכיר. חלאס, נו. תמשיכי, תמשיכי. שתחי עד אושר ואושר, תזכי לקיים המון מצוות בחיים, שיהיה לך חיים בריאים, תהני בחיים, והכל יהיה כיף, ותשמרי על קשר. מורי, המון מזל טוב. מורי, אז תהיה המון המון מזל טוב. המון בריאות, אושר, שמחה. המון הצלחה בחיים, שיהיה לך רק אושר ואושר, תמשיכי להיות כזאת מדהימה כמו שאת, ואני אוהבת אותך מאוד.